זה נתניה אחי, זה לא חדרה, פה יגנבו לך. לא בשנייה, אתה נמצא בשכונת סלע אחי. מה זה השכונה הזאת? אחי אבא גנית מנתניה. וואלה. ככה מסיימים ליין. סריט וורקאוט! יש לי כאב בטן. לא יודע איך באתי לאימון עם הכאב בטן הזה, וזה לא שיש לי לשירותים, זה סתם כאב בטן מעצבן כזה. אבל לא נורא, היום אני אעשה דברים כליליים ואתם תראו את הגנג מפציצים. יש אחלה ספוטים, מצאנו, וואי, אבל הריח של האוכל פה הורג אותי בשכונה הזאת בנתניה. אז בוא עוברים שכונה כבר. לא, בוא, טוב לי פה, יש מלא ספוטים. בוא נלך להתאמן. אז המשכנו לספוט הבא, ואני רואה שיש פה אחלה קפיצה מרייל. אני אלך לקפוץ מכאן לכאן. נראה כיף. חבר'ה, חבר'ה, אתגר, לפני שאתם הולכים, הראשון שמשיג את זה מלך. אני פאוסטרייק. זה מחליק. יאללה, הראשון שמצליק איזה מלך. לא ייקח לי את זה. יש. לא ייקח לי את זה. נורי, רגע, תור. זה תור, זה תור, זה תור. אני תופיעו. שיט, אני אלה שיט. תביאו. יאללה, סגי עושה הפוך. אחר כך אני, אלו, לא. לא, אני ראיתי רעד. תביא לו את ההרזה. אתה מגיע את זה, סתם. סטיק של נתי, יופי. נשאר פה עד שלא מישהו לא מסטיק. קח, תגיד. איזה אח. חכו, חכו. יאללה. בין שנינו. אני אנסה גם. יש! בוא נעשה סטיק קצת שני. יש לנו את זה. בוא נביא על הזה. ככה יושבים בסטייל. אני רוצה להגיד את זה. צ'יפס עליך. עליי. איזה לא נוח. קפיצות וכאלה אני יכול לעשות, אבל לרוץ קשה לי כי הבטן כואבת, אז אני אבוא לפה פעם אחרת ואני אשלים את הצ'אלנג'. יס. לא פה. מה אתה עושה? לא, אל תגידו את זה. לא נוגע, אל תדאג. אל תגידו את זה. תגיד לי, יש לי מקל כזה. כן. יותר ארוך המקל, אתה יכול להעריך אותו, לקצב אותו. אבל בלי המצלמה. אתה רוצה אותו לקצב אותו? לא, כן, לא, תודה. לא צריכים. לא. יס! איזה כיף לך שאין לך כאב בטן ותירוצים. אחי, אני גיליתי שאני יודע לעשות קונגי מרייל, אני בחיים לא ידעתי. אתה טוב, מי? דניס מכיר? שעושה פרקור. אחד כזה עם שיער מקפץ. הרבה שנים הוא היה קופץ פה בנתניה. דניס שעושה פרקור. אני עדיין... דניס כן, בדיוק פרקור. לא, שעושה פרקור. מה דעתך על הקפיצות שלהם? מה דעתך על הקפיצות שלהם? איך הם קופצים? חבל על הזמן. חבר'ה, חבל על הזמן. יאללה, עוד קפיצות. בוא נעשה בדיקה שזה תקין. אפשר לנחות על זה? לא משנה. אה, סיכמתי את הרגל. למעלה הזה, לכאן. יאללה. בוא נראה אם אני יכול. איך הקפיצה? איזה יופי. מה, מפה לפה. מעבר לזה. חזק, יאללה, סטיק, יש לך את זה. הופה. שמע, דרכת על חרה וזה אחלה גריפ. לא, רגע, תעצו להם, חכה, אני צריך להיקח לי קצת. יאללה, תתרגל את זה. יס. אולי תעשה את זה פשוט לסקוט בורק. כאילו, אתה נוחת, ישר נותן סקוט? לא, כן. לא, כן. כאילו, לא בקטע טוב, לא, כאילו, אתה משוגע, כאילו, לא, אבל כן. אין לי שנייה. בוא, בוא, גבר. תכניס את הדיקים שלך נצאה במכת הטלפונים, תחתים אותם גמר. כן, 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 תשמע לי, אם אני מדבר איתך, למה אני אעלים אותך? הוא מבין, עניין, מבין. זה נתניה, אחי, זה לא חדרה, פה יגנבו לך. לא בשנייה, אתה נמצא בשכונת סלע, אחי. מה זה השכונה הזאת? אחי,
אחי אבא יליד מנתניה. וואלה. זהו, זהו. אני בוא איתו כמה קוד דקים, זה כולם. אה, את זה, אנחנו עושים סלטות, אנחנו קפוץ עליהם. לא, נעשה עליהם סלטות. יש תוכן, יש תוכן, יש תוכן, ואתה בצבא תוכן. הוא אמר לי לא לצלם וצילמתי, אבל שמע, נחת על הפרח, אז מה זה יפה? אז עכשיו אתה מסתיק. עכשיו אני אסתיק. מה זה זה? פרסט טריי. וואן בנג. יס! יס! הקטע שאני לא יכול להתאמן היום יותר מדי, אז אני נותן להם צ'אלנג'ים. תרשמו לנו בתגובות אם אתם רוצים, שהעבריינים של נתניה יתנו לו במכות. כן, אני אמרתי לו, אנחנו נעשה להם סלטות, ננחת להם על הראש. אתה אגיד משהו ליוטיוב? תן פה, מה דעתך? תן פה. בום, איזה גבר. תביא. אח יקר אתה, תהנה מהצפייה. צריך לנקות את החומה פה. יש פה קן נמלים. אני אקפוץ פה על הקן נמלים, אה? יאללה. עכשיו אני עושה משהו נחמד. דומה למה שסגי עשה, רק זה בא מהצד השני, וחשוב שתקשרו שרוכים. תשרחו שרוכים. אהבת? מה דעתך? לא, הוא לא צילם, הוא לא צילם טוב. הכי טוב נתי. קלייד גנג חברים, אז אני כן יכול להתאמן. סתם תירוצים. לא כואבת לו הבטן בכלל. כואבת, כואבת, כואבת. הבחור הזה משקר על כאבי בטן. רגע, חבר'ה. לפני שבוע היינו בפתח תקווה, עשיתי מנקי פרי. על הבוהן קצת כואבת וגם הבטן. תירוצים. היי. Hi, I'm David Brizier. Yeah. And I am a free runner just for fun. Stam, I'm a free runner athlete, I'm go Sachi go. Sticky. No, dai kvar, dai. כל הזמן שמונה אותו בסוף. שמונה אותו, כאילו רץ. יש לי רעיון, סגי. תרוץ עכשיו כמו נער אותו להתחלה של הליין ואתה תצליח. נארוטו סתם יס גו. יש לי גם קטע כזה עם אריאל שאני רוקד והוא מצלם אותי ואני מצלם אותך רוקד. זה הגנג, הם סרטים בראש. זה היה באחד הוולוגים שלנו. מצלמה למצלמה. צ'אלנג' קונג פרי, הופה, הביא אותו. סטיק, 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 נו די, די, בסדר, אני מחשיב. אני לא מחשיב. לא, לא, לא. סגי לא מחשיב לעצמו, מה אתה מוותר לילד הזה? סתם לצחוק. יו, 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 הוא החליק. שמעתי את הפח. הפח, אתה בסדר? הפח בסדר? הוא החליק והוא יצא כאילו מהפח. מהפח הוא יצא לפרונט. הוא יצא מהפח לפרונט. הוא יצא מהקצה הזה. נגעתי בזה, איך זה. איך זה, איך זה, איך זה, איך זה. תשמע, זה היה מגניב. שאלתי את הפח אם הוא בסדר, הוא אמר שהוא בסדר. זהו. לא רוצה למות. לא רוצה למות? לא. לא כיף, לא כיף. לא כיף, לא כיף. אז אנחנו עוברים לספוט הבא. חבר'ה, ספוט הבא, מה אתם רוצים? קבל את הקונקט. וואו, תראה את הכוס קפה הזה. וואו, הנה, מצאנו פה ספוט ממש מגניב. בהמשך יש שם חומות. שמעתם שהבחור מקודם אמר שיביאו לנו מכות? מונה, מאיימים עלינו פה בנתניה. הנה חברים שגרים פה, יש לכם משהו להגיד לערוץ יוטיוב שלי? מה אתם רוצים להגיד? מה דעתכם על פרקור? מגניב מה שהם עושים? כן, מגניב. כן? זה נראה לי ייפול. מה? אתה סתם נעשה. אני רוצה עוד אחד. אפשרי? זה זז ממש. זה ממש מתננד. אם זה לא היה מתננד, זה היה סבבה. בטמן! טה-נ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 ה-
אוקיי, אוקיי. מה שקצת מפחיד פה שזה מתננד, אבל לא נראה לי שזה ייפול. לא יודע, תגיד לי מה דעתך, איך אתה מרגיש. אני מת לשלוח את זה. כן? אני מת לשלוח את זה, אני מפחד שיתקע לי היד בזה פה. למה לא מייצר השני? כן? מקודם ששלחת סתם. לא, לא, לא נתקע. לא נתקע, אז נראה לי זה לא ייתקע. אוי. וואו, וואו, וואו. כתבתי כזה בריצה. וואי, וואי. תן לי עוד אחד, אני... טוב שלא נתקעת בקיר. וואו.
First try, one bang. מה דעתכם? מה לא שמענו? זה היה יפה. ומה דעתך? יפה, אפשר להחזיק? אפשר להחזיק, קח, צלם. צלם אותי, אני אעשה סלטה, מוכן? צלם? צלם הכל. שחר! זה כיף, תודה לכם על הפרגון, חברים. פספסתי את התרגיל של בריזר, אז אבא, מה אתה רוצה להגיד לבריזר? לבריזר, שיעשה בריזר טוב. לא, אבל הוא לא, הוא עשה תרגיל ופספסתי. אז עכשיו הוא יעשה את זה עוד הפעם, הוא יעשה יותר טוב. תראו, תראו, תראו. והגיע הזמן לספוט הבא. רגע, עוד נשאר של סגי. יש! קיבלתי כזה מכה ברגל. תחת. אבל סבבה. סטיק. יש לו תחת. יאללה בואו, לא, זה היה סטיק, סטיקי. טוב לראות אתכם. אריאל יכול כל קפיצה. עדיף מהצד השני, זה יותר גבוה. לא, הפוך. הצד השני יותר גבוה. לא, זה סתם נראה ככה. לא, זה יותר גבוה, 100%. אני באמת אומר לך, זה 100% יותר גבוה. לא יודע, עמדתי שם למעלה, זה היה נראה... איך נראה יותר גבוה? סתם נגמרת. קופץ. לא, לא, אתה עושה את זה. לא? קפיצה אחת אחי, ונזוז. אנחנו מתאמנים 14 שנים אחי. כן. קפיצה אחת. אם הוא יכול לעשות, הוא יכול. אם הוא לא ירצה, הוא פשוט לא יעשה את זה, כאילו. אנחנו לא מכריחים אותו. תודה על הדאגה. אחלה יום. יש גם מזרון. תיאבון. צום קל. וואלה, תבדוק את ה... תיאבון וצום קל זה לא בא באחר. רגע? פתאום נכנס לי פחד. נו, הוא אמר לך אל תעשה את זה, זה נכנס לך לתת מודע. תבדוק אם אתה מגיע. מגיע, הוא מגיע. חשוב לבדוק חבר'ה כל קפיצה. הופה. בטח שאתה מגיע. אוקיי. יש לך, יש לך. זה היה לו להתיישב על זה. כן, כן, גם אני חשבתי על זה בפעם הקודמת. ראיתי את הפרצוף שלך כזה. גם אני הייתי ככה. זה האימון הכי טוב. שישיית מים, אחי. בום, אתה מגיע הביתה, בפנן. מרגיש שעשית יד אחורית. לא, דיברתי אליכם, היא פחות. כן, הייתי עושה את זה בתחנת. היא שומעת בריטני ספירס באוזניות. יאללה. רק אל תנחת על זה. קבוצה 30 פיט. יש, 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 תשאר שם. יואו, יש לך את זה, יש לך את זה. זה קרוב. יאללה. אני חולה על אריאל. לא. אריאל, יאללה, תן בראש. אמרת שאתה לא נותן יותר מדי התאמצות לצ'אלנג'ים, אז זהו, זה ניסיון אחרון. שיהיה כוח לצ'אלנג' הבא. אני הולך צדדית אחרת. מה, חשבתי עבר פה דרוזיה עם הכובע הזה, אתה נראה כמו כיפה דרוזית, אחי. כיפה זקן ו... כן. דוד דרוזר. טוב! סטיק! יש לנו סטיק, זה לא שטיק. אבל אני רוצה סטיק טוב. יאללה, תן. ניסיון אחרון שיש סטיק טוב. עשה את זה הפוך, לא רוצה, זהו, סתם תקופה. יש סטיק, יש סטיק. יו, בחיים אני לא מתכופף בשבילך יותר. רק אם אני אציע לך ניסויין, אני אקרא לך בן. מוכן? היי. תבין, אני עושה את זה עם היד או עם הרגל? תעשה עם הרגל, עוד טיפה יותר חזק וזה סבבה. יס! יס! יס!